מריאן. בבקשה, מילות פתיחה, מריאן. ערב טוב, חג שמח. מדי פעם מישהו מתושבי השכונה מכבד אותנו בהרצאה, באירוע, ושמח. הפעם זה גבי אקשטיין, והוא מכבד אותנו. לא רק בזה, הביקורים אצלו במפעל זה משהו שם דבר. לראות את המפעל שלו, לראות מה הוא עשה, לראות איך הוא עשה, ולראות איך הוא, את כל בני המשפחה, מחזיק במפעל, שאנחנו יודעים מכל המפעלים הגדולים שהבנים לא רוצים לבוא. עכשיו הערב מכבד אותנו בשמחה הגדולה, ולשבת... תגמור לאכול, אני רואה שאתה... מכבד אותנו באירוע, וגם הפונץ' זה הרעיון שלו לביצוע של אופרה. חג שמח, חג שמח. ערב נעים. וברכת הנרות, מי מברך נרות חנוכה? יש מישהו? חנן פרק. חנן לא הגיע. אז כבר הרמוני, בוא אתה תדליק לנו את הנרות. בוא תתכבד. בבקשה. יצחק. בוא יצחק. זה מפה. חג שמח, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שעשועון, שעשועון, אני בעצם אני אוהב כל אחד מכם ואתם שכנים שלי וזה נורא נעים לי לעשות את זה, אני מרגיש כאילו זה בעצמי בסלון בבית ואני מבקש את סליחתכם אם חס וחלילה אני אפגע באיזשהו דבר בכם כי אין לי שום כוונה ואני מקווה שתסלחו לי. עכשיו, השופט שרושם את הנקודות, כי זה הולך על נקודות והולך על פרסים. הפרסים! פרס ראשון, נסיעה ללאס וגאס על חשבונכם, סתם. פרס ראשון, הזמנת לילה אחד זוגי בבית מלון, אמיתי. אמיתי, לילה ויום. כל הכבוד. עם ארוחת בוקר, אמיתי, אמיתי. זה מתנת הוועד רמת אפעל. מקום שני, הזמנה זוגית למסעדה לארוחת בוקר. מקום שלישי זה הזמנה היחיד, גם כן לארוחת בוקר. מקום שישי ואילך, חמסות, ואני מבטיח לכם שאף אחד לא יצא מפה בלי מתנה. גם מבטיח. אבל תתאמצו, יש... אוקיי. עכשיו, התשובות יורים אותם, זאת אומרת, לא מחכים המורה המורה, אלא יורים, אתם יודעים מה ומי. עכשיו, אני מחזיק אתכם בתור אנשים מאוד אינטליגנטיים, ובגלל זה אני מחכה שאתם תדעו לענות כהלכה. ובכן, השאלה, מה זה? מה זה? אבג יטץ, א' ב' ג'
יוד תף צדי. אף בדין. איך? אף בדין צבאי. לא. לא, אתה צריך להסביר. זה מהקבלה. אתם שמעתם על קבלה? על הקבלה? זה מהקבלה. הבג יתץ. רוצים רמת? בדין צדק. איך? בדין צדק. לא. זה ראשי תיבות. כל אות מייצגת מילה. הבדץ? הבג יתץ. הבד? הבג. הבג יתץ. בבקשה. הבג יתץ. כן. יודעת מה את עושה לי? לא. אני אגיד לכם את המילה הראשונה. אני אגיד לכם את המילה הראשונה. ומי שידע, גם מקבל נקודה. המילה הראשונה היא, את האלף זה אנא. אנא בכוח. וואה! אנא בכוח, אשתי החמודה. לא יעזור. לא יעזור. עכשיו אתם צריכים לדעת שהמסיבה הזאת בעצם עשיתי ליום הולדת בת 70. אשתי כבר בת 70, חבר'ה. יום הולדת הגול. הגול הגול. וזה קורה ב-22 לדצמבר. זאת אומרת, יש לזה, אה? היא בת 60, אבל היא רוצה לעשות רושם, אז היא אומרת שבת 70. עכשיו אנחנו מדברים בעצם על אריכות ימים, ואני שואל אתכם, איזה יצור חי הכי הרבה עלי אדמות? בבקשה. פיל. פיל, כמה שנים? מאה. כמה מאות? כמה מאות? מצחה הפילים, כן, איך? תיקם, ג'וק, שהורגים אותה? שבוע מת. זה הצורד הכי גדול. כמה זמן? מיליונים. לא חי זה, אבל הוא שורד. כמה זמן הוא חי בחלד? חי ומת. בבקשה, מי? לובסטר, מי אמר? אני. מה? מה התשובה? לובסטר. כמה שנים הוא חי? איך? ואם לא, דופקים לו בראש? מה הם מותחים? ואם לא, אז כמה שנים? אז כמה שנים? כמה שבא לו. ובכן, מגיע לך נקודה, בבקשה. עצים. נקודה, אבל נקודת כבוד. למה? מה זה? בעצם, יש שני יצורים עלי אדמות שחיים לנצח. לנצח. יש סוג של לובסטר, מה שהיא אמרה, שהוא חי לנצח. התאים שלו במקום למות, התאים שלו במקום למות, הם נולדים מחדש. ואם תיכנסו לגוגל, לא עכשיו, לא עכשיו, כן? תיכנסו לגוגל אחרי הזה, ותראו שבאמת יש סוג של לובסטר שחי לנצח. עכשיו, למה אני מספר לכם את הדברים האלה? למה שבעצם הרגע הזה כנראה יושבים מדענים וחושבים לפצח למה הוא חי לנצח, ויכול להיות שזה ישפיע על הנינים שלנו, הנכדים שלנו, אולי גם יתפוס אותנו, אני יודע מה. מי רוצה לחיות לנצח? עושים את עצמם, זה לא רוצים. עושים את עצמם, עושים את עצמם. אוקיי. יודעים זה פרובלמייסס. עכשיו, בעצם בזמן האחרון נחשפתי לספר, לספר שקוראים לו מסע הנשמות של דוקטור מייקל ניוטון. ובספר הזה הוא מספר סיפורים מה קורה אחרי שאנחנו מוסרים את נשמתנו לבורא, ומספר ממש, והוא מגיע למסקנות האלה מתוך מחקרים שהוא עשה, ובעצם בהיפנוזה, אנשים שחוו את הגלגול הקודם, והוא מגיע לכל מיני מסקנות שזה מעניין לקרוא. זה קוראים לזה מסע הנשמות של דוקטור ניוטון. תאמינו לי, אני גם כן בגילכם, אז נתן לי גם כן משהו. אוקיי, עכשיו, אנחנו בעצם מתעסקים בנוסטלגיה, והנוסטלגיה מזכירה לנו כל מיני דברים, ואני אזכיר לכם, ומי שיודע את הפירוש של הפריט שאני אומר, מוזמן להגיד אותו. לא להצביע, לא כלום. מה זה מדיצינל? איך? מי אמר קוניאק? בבקשה, קוניאק. מי אמר? מי? אני עושה את זה ברנדי. כל מי שאומר, תגידו את השם, למה? אני עושה את זה ברנדי, לא קוניאק. מה זה
מה זה בסה? ביצה. מגרש כדורגל, בבקשה. ביצה. בבקשה, גם רינה. אוקיי. מי אמר? לרמן? עוד אחד? ורינה, רינה ולרמן. מה עשה הולצמן? להביא את הפצועים. מה עשה הולצמן? לא, זה לא הולצמן. הולצמן מתקן גפן, מתקן גרמן, הולצמן מתקן. ומה עשה שולמן? בבקשה. אז בשלם אני כותבת את כולם. איפה ומה זה טיר? טיר, בשפת הים, בבקשה, בבקשה, טיר בתל אביב, יפה מאוד. מה זה, מה זה צ'יקרלי, צ'יקרלי, קוסם בבקשה, הקוסם צ'יקרלי, נע שלם, הפסקה עשה, לכולם נקודה, אז כולם מקבלים פרס. לא, אצילה, שמעתי אותה. מי הייתה חבורת האש? חבורת זמר של אופני, סולימאן, יפה מאוד, סולימאן. אבא של יצחק כהן. איך? אופני. אופני, הוא היה אחד מהם, בבקשה. ליאורה, עכשיו ליאורה למדה איתי באותה כיתה בגימנסיה גאולה, מדובר על 1956, באותה כיתה, ממש, אותה כיתה. זה מחמם את הלב מאוד שלך. רשמתי. מה זה מכנסי פיל? מתרחבים למטה, יפה מאוד. מה זה מן אמריקאי? פופקורן. פופקורן, בבקשה, מה השם? יעקב. יעקב, פופקורן, יפה. מה זה common sense? איך? שכל ישר זה נכון. של אז, מה? מי אמר נגד ג'וקים? בבקשה. קומון סנס היה רעל נגד ג'וקים, חבר'ה. מה זה רמה? רמה. קטניסה. על האופניים זה בכלל עשו ככה על האופניים. לא שום דבר. של מי היה הטור השביעי? אלתרמן. בבקשה, גברת. מה זה היה סמבטיון? תיאטרון, תיאטרון, בבקשה, תיאטרון שתראו לו סמבטיון. ואחרון, מה זה? פיירסייד. עכשיו אנחנו רואים פה על הלוח, אנחנו רואים על הלוח שלוש חידות, חידה אחת, שלוש חידות. אני שואל, מה בעצם הצורה הבאה? יש פה היגיון, מה הצורה הבאה פה? מי שיודע מוזמן לפה לצייר את הצורה הבאה. מה הצורה הבאה של הדבר הזה? בבקשה, בבקשה. רגע, זה מתשמיצי היגיון, בואו. רק שנייה, בבקשה, בואי. את גם בואי. איפה היא? הנה. בסדר גמור. בואי, לא רע. בבקשה, מה הצורה הבאה? יפה מאוד. כל הכבוד. מה השם? אופרה. אופרה, ומה השם שלך? דורה. לא חשוב. דורה גם. דורה גילתה את זה עוד לפני שהתיישבתם. זה האמת. דורה גילתה את זה. למה? עכשיו, פה יש משוואה. רגע, מה זה? מה זה? להסביר, אה, להסביר. זה פשוט, אני אגיד לכם. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, והנה השש, ותמיד מוסיפים לזה את ההפוך. זה ראי, אחד ואחד ככה, שתיים ושתיים ככה, שלוש שלוש ככה, ארבע וארבע זה ככה, וחמש זה ככה, ושש ושש זה ככה.
ועכשיו אנחנו מסתכלים על הקבוצה הזאת של המספרים, וכאן מסתתר איזה אידיום, איזה משפט. איזה משפט, איזה אמרה, אמרה. אנחנו רואים 1, 7, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 6, יש פה איזושהי אמרה. אני רואה את כל המספרים פה. בבקשה. לא, אני אומרת, כל המספרים יש לך פה. אבל אמרה, אחד, אתם תראו. נו, נו. נתת להם רמז גדול. מה את רואה? עוד פעם תגידי. עולם המצאות. את כל המספרים, 1, 9. אוקיי. אני רואה 1, 7, 9, 8, 5, 4. מפה רואים איזה 9. איזה חמוד. זה נכד שלי. ברור שחמוד. אוקיי. מה אנחנו רואים פה? איזה, איזה... אתגם. אמרה. אמרה של החבר'ה היום, מה שמדברים. בבקשה. 12. לא. עוד פעם, היא אמרה, היא אמרה, שיש פה את כל הספרות. אתגם. עולם ומלואו. עכשיו. רמז. אין אפס, מי אמר? בבקשה, אין אפס. אין אפס, חבר'ה, אין אפס. יפה מאוד, יפה מאוד. יפה. לפני כמה זמן, לקחתי את אשתי החמודה. בעצם היא מתנגדת שאני אומר לקחתי את אותה, היא לקחה אותי. היא לקחה אותי לטיול, ושמעתי את המילה מאוריציוס. ואני בתור ילד קטן, תמיד הייתי שומע על הבול מאוריציוס, שבול מאוריציוס זה בעצם הבול, אפשר להגיד, השני הכי יקר בעולם. מאוריציוס הכחול. או הראשון או השני. ולכן, אנחנו העזנו והגענו למוזיאון ששם יש את סדרת הבולים הזאת שקוראים לה מאוריציוס. עכשיו, בשנת 1842, יצא הבול הראשון בעולם, זה פני בלק באנגליה. פני בלק. אם מישהו מכם עושה בולים, אז הוא יודע שפני בלק זה כמו עמוס חכם. והפני בלק היה שנתיים בשימוש. אחרי שנתיים, הממשלה האנגלית הגיעה למסקנה שהם צריכים להחליף את הפני בלק בפני רד. זה הפני בלק, זה כאילו הפני בלק, המקביל שלו במאוריציוס. פני בלק ופני רד. עכשיו, השאלה, למה הממשלה הבריטית החליטה להחליף את הבול השחור בבול שהוא אורנג'? לא צריכים לדעת בולאות, לא צריך שום דבר לדעת. רק common sense אמרתם, נכון? לא, היה צבע קודם. רעל של ג'וקים, בבקשה. קומצה צבע. איך? קומצה צבע. השבע של השעה. מה את אומרת? שההתחלה לא היה צבע. כן. רק שחור. כן. ואחר כך המציאו גם צבעים אחרים. לא, הצבעים היו תמיד מאז ומעולם. אבל למה החליפו את הבלק באורנג'? אולי המלך היה מבית אורנג'. איך? אולי המלך היה מבית אורנג', אמרו. איך? הוחלפה מלכה, הייתה מלכה? לא, לא. דבר הכי פשוט בעולם שקיים. הכי פשוט. נגמר עם הצבע השחור. בבקשה? נגמר הצבע השחור. נגמר. בעולם נגמר כמו ג'וקים חיים לנצח. בבקשה. איך? אוקיי, אבל למה החליפו את זה וזה? common sense, חבר'ה. נמאס להם עם השחור. למה? נמאס להם עם השחור. לא, לא. זה one penny וזה two penny. לא, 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 אותו דבר. למה? עכשיו, תקומי, תקומי. כן, תקומי. למה? בגלל שהחותמת תראה יותר טוב. יפה מאוד, מה השם? החותמת תראה לבן האורן. יש פה גאונים, אני יודע. לא, זה כל החבר'ה של התשפצים. יש פה עוד גאונים, אני רואה. גאונים. החותמת השחורה. ברגע שהחתמת פה, לא ידעת אם הבון משומש או לא. ברגע שאתה החתמת על זה שחור, היית רואה שהוא משומש. אז בגלל זה החליפו את הבול הזה. עכשיו, סיפור.
הסיפור הוא על שני הבולים האלה שהיו על מעטפה בשנת 1847 הוציאו במאוריציוס 600 מעטפות של היום הראשון שעליהם היו הבולים האלה. גברת אחת רצתה להזמין למסיבה שלה מוזמנים, היא קנתה את כל ה-600 מעטפות ושלחה להם הזמנות, תבואו ליום הולדת שלי שיחול בזה וזה. היא גמרה את כל הבולים. אוקיי, אנשים לקחו את המעטפה, לקחו את ההזמנה, זרקו לפח. והתברר אחרי שנים, וזה אני מדבר איתכם על עכשיו, שיש כאלה 4 מעטפות נשארו בעולם. 4 מעטפות נשארו בעולם, ששני הבולים האלה שווים בערך 3 מיליון דולר כל בול. זאת אומרת, שני הבולים עלו 6 מיליון דולר. עד כאן סיפור על הכיפה. אלא מה? אספן בולים, מיליארדר יפני, עשה מאמץ עליון ואיתר את הבולים האלה, וקנה אותם לא ב-3 מיליון, אלא קנה את זה ב-7 מיליון. שבר את השוק, וארבע המעטפות היו אצלו. יום אחד, בטלוויזיה, הוא לקח את שתי מעטפות, ולקח, כמו שהוא הדליק את החנוכיה פה, לקח ושרף את זה קבל עם ועולם. שרף את זה. באותו רגע, היו שניים רק, שתי מעטפות, והמחיר שלהם יהיה 20 מיליון דולר יחידה. נותן לכם רעיונות בראש עכשיו. נותן לכם רעיונות, זה אמיתי. אנחנו עוברים לשטר הזה שאתם מכירים כי אתם השתמשתם בו כבר. זה שטר של בנק אנגלו-פלסטינה בנק. 48, יפה מאוד, מריאם. מריאם לא רק עושה פונש. אוקיי, להזכיר לכם גם, אלה היו הכספים שאנחנו השתמשנו ב-1948, כשנולדה המדינה, ואנחנו היינו בני 10, 7. יש לך אותם. יש לנו פה עוד שטר. השטר הזה, נגיד בן גוריון. מתי לדעתכם זה היה? מתי זה היה בערך? 51. 64. 64. רייז יור בט. הלאה. 80. 75. 75. אוקיי, זה היה בשנת 78. 1978, יפה מאוד, בבקשה. אמרתי 80. הכי קרוב. מי? פריאל. פריאל, וגם הנכד שלי? אתה הולך על כל הקופה. נעלה לך ביוקר. אוקיי, ואנחנו רואים פה שטר מוזר, השטר הזה, שאנחנו רואים פה. מה לדעתכם השטר הזה, שהוא בעצם 100 קרונן, הונדרט קרונה? זה כמה מיליארד איזה. מה זה? מישהו יכול לעזור לי? הונדרט קרונה. בבקשה. בבקשה. זה שוודי? לא. זה גרמני? עם אח שמם. איך? יפה. סמת טרזיינשטט. הכסף החוקי של טרזיינשטט. אז ליאורה. זה הדבר הזה, ליאורה, ממשי. יש לך את זה? הכל יש לך. אוקיי. עכשיו אנחנו נעבור למשהו אחר לגמרי, חבר'ה. אני יודע שאתם אוהבים לשיר. ובגלל זה אנחנו נשיר עכשיו כולנו ביחד, אתם פשוט תצטרכו לעזור לי. עכשיו אני אשיר, ברגע שאני מפסיק, אתם צריכים להגיד איזה מילה באה אחרי, למשל,
עוד לא עבדה. יונתן הקטן. עד פה אתם יוצאים מן הכלל. אני מקווה שתמשיכו להיות יוצאים מן הכלל, ואני נותן בשיר שכולם מכירים. כולם מכירים את השיר הזה. והשיר הזה הוא שלום לך ארץ נהדרת של אילן גולדהירש. עכשיו אני אשיר את זה, אני אעשה הפסקה במקום מסוים, ואתם תצטרכו לעזור לאיזה מילה באה אחרי. אוקיי? מוכנים? עכשיו, ברגע שאתם לא תדעו, אני אתן לכם רמזים. בבקשה, אנחנו מזמינים. רואים, ידעו כולם. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את... שבעת, יפה מאוד, נקודה. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בא. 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 עכשיו אני עוזר לכם. בקום. יפה מאוד, בקוטב הצפוני, יפה מאוד, ליאור את מסתיינת כמו שבכיתה. בכיתה, היא הייתה תלמידה כמעט הכי טובה חוץ ממני, שאני הייתי הכי גרוע. אוקיי, הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל, וכמו, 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 אני עכשיו עוזר לכם, וכמו ג, ג, וכמו ג, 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 ואני ממשיך, וכמו ג, וכמו גלו גוליאת אה, מסתכלת? וכמו גלו גלויה? אחד, לא? גלויות, יפה מאוד, כמו גלויות. אני ממשיך הלאה, אני תמיד שם בהתחלה, שימו לב, אני רוצה ללמוד את השיר פשוט. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם ברומא, אך אין מקום כמו ארץ ישראל, וכמו גלויות של נוף יפות. וכמו גלויות של נוף יפות. רמז, וכמו גלויות של נוף יפות. וכמו גלויות של נוף יפות. עוד עוד. תמונות, מי אמר? איך? אתה שם מה שם שם? פרומו. יפה, אתה חזק בתמונות. ואכן לא משעמם לך. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד. מי אמר? עדשה, יפה מאוד. אופרה. אבל אני לא, אני לא. לא, לא, זה בסדר, תני לך נקודה. לא, לא, אני שופט. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, ב. ב. בזיכרוני, מי אמר? יפה, בבקשה. בזיכרוני. בזיכרוני תמיד אסע בכל מקום, בכל מסע. כי תאי... תל אביב. תל אביב, חיפה. כי תאי... כי תאי... איך? כי תאי... זיכרונות. כי תאי, אני אעזור לכם. כי תאי פו. פו, פו, פו. יותר נכון, פס. פס. פסיפס, חמודה, אופה. יפה מאוד, לא משנה. אחת אתם יגידו, השופט. לא יפה. איתן פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לכם את הדרת, עבדך עדן נושא לך שיר מזמור, גם אם לעיתים. אני נושא עלי מזכרת.
גם אם לעיתים... אני מסתיר. יש פה מילה גסה. גם אם לעיתים... אני. נודד, יפה. נודד אני על דרך. מה טוב לנדוד, אך טוב יותר לחזור. צריכי המגדלים בירושלים וסמטאות השוק ה... אפלות. איך? אפלות. וסמטאות השוק ה... אפלות. העירוני? וסמטאות השוק ה... צבעוני. יפה מאוד. צריכי המגדלים בירושלים וסמטאות השוק הצבעוני. גגות הרעפים של גבעתיים, יפה מאוד. מי אמר גבעתיים? אני באתי מבעד חלוני את האביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נרות שבת. ואת נרות שבת. ואת נרות שבת. ים, אבל איזה ים? התיכון, אולי האדריאטי. ים המלח מול אדום, ואשת לא צופה לאדום, ואת הקיץ בורחה אליו. שלום לכם, אצלי דרך, עבדך אדם נוזל לכם לזמור. יפה מאוד חבר'ה, הייתם חזקים מאוד, ואני ממשיך הלאה. מה עם החידה השנייה? איפה? חידה. חכה מאמא לזה, זה תהליך, זה לא פשוט. זה חידת חשבון. אוקיי, נוסטלגיה, זה אנחנו קשורים לנוסטלגיה ואנחנו רוצים להיזכר בימים שהיו, ואני רוצה לקרוא לכם איזה שיר קטן. לג'ינג'י קראנו קלווסה, למרפסת קראנו טרסה. במקום בשר אכלנו חסה, ואיזה כיף היה בגן הדסה. ואילו היום, איזה בסה. מילה של חבר הייתה מילה, מי חשב בכלל על מחלה? וכשגבר מצא לו קלה, לא היה לו ספק שהיא בתולה. מלפפון בעונה היה מריח, פתח את המילון, תמיד זה הצליח. אמנם גם אז הירקון הסריח, ואומנם גם אז חיכינו למשיח, אבל איזה טעם היה להבטיח. הכרת נערה, הרומן היה סוער, היית נאמן, לא ביקשה יותר. ים של אהבה היית מפזר, את האמת היום יודעים לחזר? מי זוכר את אותה חוויה כשפיזרנו קצת מלח על עגבנייה? איזה טעם היה לצ'ונט, אפשר להשוות בין מיקרו לפטיליה? זוכרים אך איזו עילה הייתה למולדת, כי פעם ישראל הייתה עובדת, ולא כל היום מול המחשב יושבת, וחיפשת גנב אשכרה בזכות זכוכית מגדלת, וגם לא חשבת מי פרץ לך את הדלת. מי זה כתב? תודה רבה. מי כתב? אני העתקתי. אוקיי, עכשיו קצת הומור. אשתי חזקה מאוד בהומור, היא זוכרת בדיחות, משהו. פושע קטן פועל בניגוד לחוק. פושע בינוני עוקף את החוק. פושע גדול פועל בחסות החוק. ופושע גדול וחכם כותב את החוק. דרמה בבית משפט לענייני משפחה בפתח תקווה. גבר מבקש להתגרש מאשתו ונשאל על ידי השופט מה הסיבה בגללה הוא רוצה להתגרש. הגבר ענה, לא מתאימה לי מבחינה מינית. חמותו צועקת מהיציע, לכל פתח תקווה היא מתאימה, רק לך לא. אישה יפה וסקסית יושבת במטוס ליד גבר צעיר, לפתע היא פונה
לגבר ואומרת, אתה מוכן לעזור לי להסיר משהו מהחזה שלי? כן, עונה הגבר בהתלהבות, מה? את העיניים שלך, אידיוט! אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לחידות, שאת צריכה להיות בכוננות, החידות כנראה שהם ידעו את התשובות, מי שאומר ראשון, הוא יודע, והוא מקבל את הנקודות, תהיי בכוננות, בכוננות. הסופר מחבר סיפורים, המשורר מחבר שירים, ציורים מצייר הצייר, מכתבים מחלק... ידעתי שתגעו לי. אם מחתים אני דוקר, איני חיית, איני תופר. יש לי מחתים עוד ועוד. כיפות, בבקשה, הגברת, יפה מאוד. כי תואמת, מלקקת, מדברת ושותקת. המון. עוד פעם. היא תואמת, מלקקת. לשון. לשון. כרוב אוכלת הארנבת, על פסים נוסעת רכבת. גיר לבן כותב על לוח, והים כל כך... לוח. לוח, בבקשה ראשונה. יפה מאוד. ברחובות עומד רמזור, כל היום מחליפו אור. באדום אני עוצר, בירוק אני... עובר, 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 ממה לממה לממה, הלאה, הירושה תגדל, תגדל, אתה גאון, הלאה. אני שטוחה או עמוקה, אני מלאה או שרקה, אני ואתה נפגשים בלי גוזמה, לפחות כמה פעמים ביממה, מי אני בלי פחד? מי אמר? צלחת? יפה מאוד, בבקשה. נבא. אני עולה על השולחן ביום שבת או חג, אך לו היה לי קצת מזל, אז לא עליתי כלל. לטוב בים, בחול, בחג, מי אני? דג. זה מחזק שאני צריך לתת לכולכם פרס. אני מחזקת. אני די הרבה, אני חי הרבה, אבל הולך כזית, מסתובב לי בחוץ בלי לצאת מהבית. לפעמים גם שוחה, זה תלוי במצב, אז מי אני? צו. צו, יפה. כמעט בכל רגע שאינך ישן, אני איתך היתכן. אני חוצצת בינך לבין האדמה, אך בזכותי אתה דורך עליה גם כשהיא חמה. מי אני? אבל אני? נעל. מי אמר נעל? יפה מאוד, בבקשה. גם סנדל אמרתי. מי אמר סנדל? אתה. נקודת כבוד. חושבים שאני כזה קטן, אבל אני הר ענק. זה לא מפליא, שכן אתם רואים אותי רק את ראשי, כי במים אני גדול המון, ואני... עוד פעם. חושבים שאני כזה קטן, אבל אני הר ענק. זה לא מפליא, שכן אתם רואים אותי רק את ראשי, כי במים אני גדול המון. קרחון. מי אמר קרחון? קריש. יפה, בבקשה. מי אמר? בבקשה, בבקשה, וגם לך. מי אמר קרחון? בבקשה. מרגלית. מרגלית, כן. שאלה קשה. למה אפיקומן לא מחפש את עצמו? כי הוא יודע איפה הוא נמצא. יש בתשובה שלך גם את התשובה האמיתית, אבל אני עוד פעם, למה אפיקומן לא מחפש את עצמו? כי הוא מצא, יפה מאוד, הנה, כי הוא מצא, הוא מצא אפיקומן. הנה נקידה. אבל זה א' וזה זה. זה א' וזה, כן, יפה. כמה שניות בשתי דקות וחצי. הצעות. 150. 150, בבקשה. יעקב. יעקב, קבל חייבון. הלאה. לאיזה רץ אין רגליים? בשחמט, בשחמט. אינגלה תשתות. לא, לא, לא. נכון, זה רענה. הוא יודע, לא, אני כבר עברתי איתו על זה. מדוע מצרצר הצרצר? קיצר לו.
איך? קיצר לו. קיצר לו זה רעיון טוב. נקודת כבוד, הלאה. הכל אצלך נקודות כבוד, אתה? אוקיי. מדוע מצרצר הצרצר אמיתי? יום החזה? אני אגיד. הרגליים שלו. כן, מה מלא? ככה הוא מחזר אחרי הצרצרה. יפה. יפה מאוד. למשוך נקבות. איזו מכונית מפורסמת יש לה כינוי של חרק? חיפושית. חיפושית ו? ג'וק. ג'וק, מי אמר ג'וק? אימא. בבקשה. אוקיי. איזה סלט אפשר לעשות ללא ירקות? יפה, סלט פירות, יפה מאוד, הנה. ממה מכינים את תבלין הקינמון? איך? ממה מכינים את תבלין הקינמון? איך זה נראה? פרח, מה? קליפה. קליפת עץ. בבקשה, זה קליפת עץ. אוקיי. בואו נגיד שעכשיו אני אעבור לשאלות קצת יותר קשות, קשות קצת יותר קשות ונראה אתכם. אוקיי, זה שאלות שמי שעונה הוא גאון אמיתי. אני מדבר ברצינות. אם אפס זה אחד ו-999 זה שלוש. עוד פעם, אם 0 זה 1 ו-999 זה 3, אז כמה זה 1816? 4. 4. 5. עוד פעם, אם 0 זה 1, עכשיו אני נותן לכם רמז. רמז. אני נותן לכם רמז. רק שנייה, אל תתעקש. אני נותן לכם רמז שמדובר על צורת האותיות. עוד פעם, אם 0 זה 1, ו-999 זה 3, כמה זה 1816? 4. עוד פעם אני אומר, זה מתבסס על צורת האותיות, לא המהות של האותיות, אלא הצורה שלהן. זה 1. אם 0 זה 1, אז ספרות. 999 זה 3, כמה זה למשל 1816? למה? למה? 1816. גם 6 יש, גם 6. זה 3. כן. זה 3. 3, בבקשה, 3, בבקשה. בבקשה, 3, נכון? 3 פעמים עיגולים, נכון? וכמה זה 888? 6. 6, יפה מאוד. תפסתם את העניין. בפעם הבאה אני אעשה עוד פעם את התפרחים. אלכס נפטר ועלה לגן עדן. בהגיעו לשם הוא רואה את כל גיבורי התנ״ך עירומים. איך הוא יזהה את אדם וחווה? איך? הוא לא יכול לזהות אותם כי הוא מת. עוד פעם, אין להם טבור, בבקשה, הם היחידים שאין להם טבור, כולם יש להם טבור, בבקשה, טבור, בטאבו, הבאנו את זה בטאבו. עכשיו שאלה, באמת, אם אתם עונים על זה, אני אומר כל הכבוד. הטייס, אורי, אלוני, זה לא בדיוק בשבילך, תעצום אוזניים. הטייס אורי אלוני מתקשר לאשתו, עוד שעה אני בא הביתה, תכיני לי אוכל, כי אני בא לעשות מספר, ויוצא אחר כך לטיסה הבאה. טייס נישואים. במקום לעשות את זה לשעות. רגע, לא יותר. מה השאלה? לשעות לא. אוקיי, אז את גאון, או שאת גאון, או שאת גאון, אחד מהשאלה. מה? עוד פעם. התשובה היא אמרה את זאת התשובה, אז כנראה שאומרה. אני בא לעשות מספר, את המילה לעשות מספר, צריך להחליף את האותיות לעשות ולשעות. זאת אומרת, הוא בא לשעות מספר. לא לעשות מספר, אלא לשעות מספר. יפה מאוד. נראה אותך עכשיו. שאלה, אם את יודעת את השאלה הזאת,
ניקח אותך על כפיים. 80% מילדי הגן פתרו את החידה, ורק 5% של בוגרי אוניברסיטה. ולהלן השאלה. התשובה היא בת שתי מילים של 3 אותיות כל אחת. מה הקדים את אלוהים? זה גדול מאלוהים? זה מרושע יותר מהשטן? יש את זה לכל האנשים העניים. אנשים עשירים צריכים את זה. אם תאכל את זה, גם אתה תמות. וואו. עוד פעם. מה הקדים את אלוהים? זה גדול מאלוהים? זה מרושע יותר מהשטן? יש את זה לכל האנשים העניים. אנשים עשירים צריכים את זה. אם תאכל את זה, גם אתה תמות. הצעות. עכשיו תשאל את השאלה, הצעות. טוב, סליחה. בבקשה. עוד פעם. מה יקדים את אלוהים? יקדים את אלוהים. זה גדול מאלוהים. זה מרושע יותר מהשטן? יש את זה לכל האנשים העניים. אנשים עשירים צריכים את זה, אם תאכל את זה, גם אתה תמות. תראו, תראו. טיפת מזל, טיפת... גדול מאלוהים, מקדים את אלוהים. אם תאכל את זה, איך? תאו ובואו. מקדים את אלוהים? איך? זה שלוש אותיות, פעמיים. תאו ובואו. כן, בבקשה. תחשבו. אוקיי, נחזור על זה אחר כך. התשבצים, התשבצים. יש לי שני בקבוקים של יין סגורים. אני פותח את האחד ושותה מהשני. יש לי שני בקבוקים של יין סגורים. אני פותח אחד ושותה מהשני. איך זה יכול להיות? איך? לא, שניהם סגורים חתומים. איך? לא, עוד פעם, יש לי שני בקבוקים, בלי להתחכם. שני בקבוקים, פותח את האחד ושותה מהשני. לא, הוא סגור, נשאר סגור. תחשבו, בעצם יש פה, אתה מקבל דבר פשוט שאתה שותה בעצם מבקבוק סגור. איך אתה יכול לשתות מבקבוק סגור? איך? חור בפקק. לא, בבקשה, את מתחילה להתקדם. תקבלי בתעודה מתקדמת, אבל לא מבית ספרי. בבקשה. שבר אותו. איך? שבר אותו. לא שבר אותו? שלם. אותו יין. בבקשה? אותו יין. לא. איך? שוטטת אולי במקום. שוטטת? אולי עם עין בסוף, שוטט. אוקיי, עוד פעם. שני בקבוקים, אני פותח את האחד ושוטה מהשני שהוא סגור. תחשבו. איך? לא, איך? לא, אחד, תחשבו איך אני יכול לשתות בבקבוק סגור. תחשבו, אתם מוכרות, בבקשה, בבקשה. לא שבור. תחשבו. זה שאלות קשות, וכשאני אגיד לכם... כשאני אגיד לכם את התשובה, אתם תצחקו, אבל זה הכל צחוק. אמרתי שאנחנו עושים צחוק. בבקשה, עוד פעם. שני בקבוקים סגורים, חתומים. פותח את האחד ושותה מהשני. איך זה יכול להיות שאני שותה? פותח אחד אחרי השני. איך? אחד אחרי השני. לא. פותח אחד אחרי השני. לא, בבקשה. בבקשה. איך? עכשיו אני אתן לכם רמז. זה שאלה קשה. הוא שינה את המיקום. רמז. תדמיינו בקבוק של יין. אתם מדמיינים? כן. אז אתה משתכל. אז
זה רמז גדול. תביא, יש לך בקבוק של יין. תדמיינו, בקבוק של יין. אין פה בקבוק של יין. יש לך בקבוק של יין? אה, לא, יש שיקור. לא, לא, בבקשה. יש לו שקע בתפיל. איך? הנה, הנה, מישהו אמר. השני לא היה, מישהו אמר כאן. מי אמר פה משהו? מישהו אמר שקע. קודם, שקע בתפקיד. כל הכבוד, מה השם שלך? עמנואל. תאמין לי, עמנואל, ברוך השם, שהיה מישהו, ניצלת את הכבוד של רמת אפרון. בכל בקבוק יין, התפקיד שלו יש שקע. לקחתי את הבקבוק, פתחתי אותו, הפכתי את השני, יש לי שקע, אני שופך לתוכו ושותם. יש גם עוד אפשרות. הבנתם? רגע, הבינו אותו? מה לא? מה לא? מה לא? מה לא? תחשבו, תוכלו לטמטם את כל החברים שלכם. צריך להיות יצירתי. עכשיו, הגדול מכולם. הגדול מכולם. לך מגיע שתי נקודות. שתי נקודות הוא מתקרב לסוף שבוע. לא, זה רק אתה לא חושב. שימו לב. שניים. אני מזכיר לכם את השאלה שזה יקדים את אלוהים, זה גדול מאלוהים, זה מרושע יותר מהשטן, יש את זה לכל האנשים העניים, אנשים עשירים צריכים את זה, אם תאכל את זה, גם אתה תמוות. ילד קטן, אתה שואל אותו את השאלה הזאת, מה הוא עונה? מה היית עונה? בתור ילד קטן, מה היית עונה? איך? לא יודע. לא יודע, או? תשאל את אלוהים. לא היה. תשאל את אלוהים. לא היה. איך? או לא היה. לא יכול להיות. לא היה. אין כזה. איך? אין כזה. אין אלוהים. מה, תגיד עוד פעם? אין כזה. לא. יפה מאוד, אין כזה. יפה מאוד, אין כזה. עכשיו בואו נבחן את זה. מה הקדים את אלוהים? אין כזה. זה גדול מאלוהים? אין כזה. זה מרושע יותר מהשטן? אין כזה. יש את זה לכל האנשים העניים? אין כזה. ואנשים עשירים צריכים את זה? אין כזה. אין כזה. ואם תאכל אין כזה, תמות. התשובה היא, ממש יוצא מן הכלל, הרעיון הוא טוב, שום דבר. התשובה היא שום דבר. אתה שואל את הילד, מה יכול להיות יותר גדול מאלוהים? הוא אומר, שום דבר. מה זה? שום דבר. אם תאכל את זה, אם אני אכל שום דבר, אני אמות, מה? אוקיי. וכאן נגע... שום דבר. שימו לב, עכשיו אני מחדד לכם את השכל ונראה מה קורה. אדם נולד ב-1975. נולד ב-1975. נפטר ב-1925. עוד פעם, בן אדם נולד ב-1975. נפטר ב-1925. היה בן 25 במותו. באיזה סיטואציה זה יכול להיות? וזה יכול להיות. מהספר שלך. עוד פעם, אדם נולד ב-1975. נפטר ב-1925, חכה, אני רואה שאתה מגלה... תגידו לי שמות, הוא מגלה. 1925. היה בן 25 במותו. בבקשה, תשובה. לפני הספירה ואחרי הספירה. אין אחרי הספירה. הרצון הוא טוב, הולכת אותנו בהיסטוריה סביב זה, אבל זה לא זה. עוד פעם, 1975. נולד. 1925, נפטר. זה אותו בן אדם? כן, אותו בן אדם, אותו בן אדם. באיזה סיטואציה זה יכול להיות? דמיונית. חזרה לאחור. לרגע. לרגע ממלא, לרגע. לא, אני רוצה... היא ידעת, היא רוצה... לא, אני רוצה משהו אחר. נולד ב-1975, נפטר ב-1925. היה בן 25 במותו. אני יכול להחזיק אתכם ככה, שעתיים, ובשעה 10, מישהו יפלוט משהו. אז לכן אני נותן לכם רמז.
איך? 1975 אשכרה. שבאמת ב-1925 אשכרה. והיה בן 25 במותו. אשכרה. נולד בשנת 1900. איך? נולד בשנת 1900. עוד פעם אני אומר לכם. זה לא שנה. כשאנחנו שומעים 1925, 75, בטוחים שזה שנה, אבל מי אומר זה צריך להיות שנה? משקל של התינוק. איך? משקל של התינוק. משקל של התינוק. אתה ראית תינוק ב-1975? מה? תינוק. גרם. לא, בבקשה, תחשבו. איך זה יכול להיות שהוא נולד ב-1975? תחשבו. ו-1975 זה לא שנה. זה משהו אחר. זה גרם. 25 שנה? איך? גרם. 1925 זה שנה. זה לא שנה. שניהם לא שנה. לא שנה. שניהם לא שנה. זה עוד עלה בקילו 950. עשה עם הקילוגרמים איתו, אתם תתפשרו. 1975 נולד, נפטר ב-1925, ו-1975, וגם 25, זה לא שנה. זה משקל? והוא היה בן 25 במותו. איזה עוד דברים אתם יודעים? 1975? ב-75 בקומה 19, איזה חדר יש? 75. נו, נו, תשובה. תשובה, מה? 75. לא. נולד ב-1975. אמרת שזה לא מספר, זה לא שנה. 75. 75. חדר 75. קומה 19, חדר 20. קומה 19. יפה מאוד. מי זה? יפה. בבקשה, הוא, יש לו את הרעיון, אבל הוא לא ידע לבטל את זה. מה? אז הוא מקבל נקודה לא מבושלת כזאת. חצי נקודה. אבל נקודה. מה התשובה? בסדר. וזה קשה מאוד. מה התשובה? וזה קשה מאוד. הוא נולד בחדר 1975. נפטר ב-1920 חדר. הוא יכול להיות בן 25, יכול להיות בן 72, יכול להיות כל דבר. סליחה, אבל אני אמרתי חדר. אמרת חדר? אני אמרתי חדר. בבקשה. מה השם? לבנה, נקודת קיפוח. בעצם אני מגלה לכם ש-20 שנה אני אוסף חומר, ועכשיו אני עומד להוציא ספר שיקרא לו המסמר של הערב. איזה יופי. כשזה יצא, אז כל אחד מכם יוכל להיות, כמו שאני עכשיו הייתי, מסמר שדפקתם אותו, כל אחד מכם יוכל להיות גם כמסמר הערב. חשבתי בהתחלה לעשות את הספר הזה רק למשפחה, לא לגלות לכל עם ישראל. אבל אמרתי, הסתכלתי על השעון, אמרתי, רבע ל-12, נרביץ אותה, אז כנראה שאני יוציא את הספר הזה, ושתדעו שהרעיון הוא להקנות לעם ישראל, זה ספר גדוש עם חידות נפלאות, פשוט חבל על הספר. נראה שהם יקנו אליו, מה אתה אומר? שלוש נרות כבר לא... אוקיי, מי מקום ראשון? במקום הראשון, נדל. נדל? ודפני נקודות. נדל, בבקשה. דוקטור נדל. החופש להתפנה. איזה יופי. לילה ראשון, אם אין. המקום השני, גם ליאורה וגם לרמן. וואו, גם ליאורה וגם לרמן. אז בבקשה, ליאורה. בבקשה. תודה. ולרמן. ארוחות בוקר. ולרמן, איפה לרמן? קדימה. סבא, גם אני. בוא, אני מוכן לבוא אליך. אני יורד אל העם עכשיו. בבקשה. ובמקום הרביעי. בריאל. בריאל. כן. אוקיי. אתה מקבל איפה ישראל? צמיד פנדורה של ארט יודאיקה, יפה, נוצץ, עם יהלומים. אז בחלילה אם תהיה במצוקה, תוריד את זה, תבוא ליהלומן והוא יזרוק אותך מכל הלכות. גם אופרה בוקר. ו? אופרה בוקר. אופרה בוקר, בבקשה. שוקולד פרר רושה. בבקשה, שיהיה לך מתוק, את... אבל איזה
ממש מתוקה, אמת. רינה בקרמן. גילי תושייה רבה. בבקשה. רינה בקרמן גם כן, באותו מספר נקודות? כן. או לא? כן. 1, 2, 3, 1, 2, 3. כן. ואצילה בן נחמן. אצילה פה. רינה בקרמן, את מקבל. מה מלך? מזמן לא קיבלתי את זה. שכתוב בו, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. זאת אומרת, כשיהיה לך בעיה או מה, זה מתיר לך כל בעיה, בכוח. נזקקת לו יותר כוח, את משתמשת בזה, כל צרורה. זה יפה? תוצרת ארט, יודאי. בבקשה. אני יכולה לפתוח סניף שלך אצלי בבית. עכשיו, כל אחד מהאנשים פה, בגלל זה שאתם באתם להופעה שלי, פעם הבאה תקבלו מגרשים וזה, הפעם זה דברים יותר צנועים. תן לה, אלון, איפה אלון? בוא תעזור לך. אני אגיד משהו לנצח שלך, אה? טענת שגם לך מגיעה? הנה, שמיך. ואת קבל מסע בהרבה יותר מה שאת עושים לך. אוקיי, הנה, תחלק לכל האנשים. עכשיו, מה אני מחלק לכם בעצם? זה אמנם חמסה, אבל זה ראי. שני קטנים. וכתוב פה מזל. שני קטנים. אז כל אחד מהאנשים תקבל את זה, וגם פה יש איזה רמז שזה של ארציודה. רק לנשים. אלון, מה זה לנשים? גבי, רק לנשים. רק לנשים. רק לנשים. רק יש את תוכי אחי אישה. אבל הדברים גם כן לא יוצאים מקופחים. גבי, איזה כיף שיש לנו אותך. ממש, לא בגלל מה אתה אומר. תודה רבה. לא, זה אחר, זה שונה, זה נפלא. יש לנו פה חמסה חדישה שיצא עכשיו, מזל, ממש, עם תפילת הדרך מאחור אני אתן, יש חלק שלי שם, אבל זה לא סתם, זה לא משנה, אבל זה לגברים. תעזרי לי. אלא ילדים, ילדים, אני לא יודע.